אוקיי, אז מה כל חברים קאסקייט של בית סיפור חדש? אז היום אני אלמד אתכם איך עושים וריאל הילפליפ. אוקיי, אז וריאל הילפליפ, מי שלא יודע מה זה, זה הילפליפ, אוקיי, ככה הילפליפ, ושעושה אפס פופ שווית, אוקיי? השילוב הזה זה כאילו הילפליפ ופופ שווית, אבל שלא מסתובב בכיוון של הזה, אלא בכיוון הזה. אוקיי, אז כמובן של זה, זה ככה, טאק, ואז גריפה. זה מה שזה, אוקיי? זה פשוט אילפליפ שמסתובב חצי סיבוב, אבל לא פופשבית, אלא אפס פופשבית. אפס פופשבית זה כאילו פופשבית, אבל שהוא מסתובב בצד השני, אוקיי? אז זה מה שזה, טוב? עכשיו אני אראה לכם איך עושים את זה. אוקיי, אז... אוקיי, אז זה מה שזה? טוב, אז... אוקיי, אז מה שצריך לעשות זה... זה נותנים פופ די חזק, אוקיי? פופ די חזק, אוקיי, אז נותנים את הפופ די חזק, ואז גורפים את שניהם, את שני האצבעות, כאילו את שני הרגליים, ככה זה הרגליים, מי שלא יודע, אז גורפים את שני הרגליים לכיוון הזה ככה, ככה, פשוט, זה מה שאתם עושים, פופ, ואז ככה, ככה, אוקיי, פופ, ואז פשוט גורפים את שניהם ככה, בדיוק ככה, פשוט פופ, ואותו אתם גורפים אותו לפה, ואותו אתם גורפים אותו לפה, ככה כאילו, פה ואז ככה, אוקיי? טאק וטאק. כן, זה מה שאתם עושים תכלס. רואים פה? אני אומר לכם את זה כמה פעם שאתם באמת תבינו ואתם לא תחשבו תצטרכו לעצור כושר את הסרטון, אז זה מה שאני אעשה לכם, פה וריפה טובה כזאת לצד. ואז זה מה שאני אעשה, אוקיי? וחשוב שגם הריפה היא לא תהיה כל כך חזקה כי אם היא תהיה כל כך חזקה, זה מה שזה יקרה, זה פשוט יהיה ככה. אוקיי, זה פשוט ישתגע, אבל אין כזה דבר, כאילו. התרגיל הזה גם לא קרה, זה ככה. אז כאילו, אז חשוב לתת את זה די בדינות כזה, ככה. די בדינות, לא ממש חזק, כאילו. אוקיי? אתם רואים? כאילו, לא ממש... אתם רואים, כאילו לא ממש חזק, כי אם אתם עכשיו עושים את זה חזק אז זה באמת פשוט יעוף לכם וזה לא יהיה, זה גם לא יצא יפה. כן, מי שיכול באמת לשים לב לזה, מה שאני עושה זה אני פשוט עושה את ה-VR הלילפליפ, אבל אני עושה את מה שאמרתי, אני עושה ככה, מי שלא רואה את זה. חכו. אגב, חשוב גם שמי שלא יודע, אוקיי, מי שלא יודע שאתם משחקים, אוקיי, שאתם עושים באטל עם מישהו בסקייב הצבעות, אז בדרך כלל פשוט אסור שאתם עושים כאילו את התרגילים, אז אסור שהרגל, אוקיי, זה הרגליים כאילו, אסור שכאילו הרגל תיגע, שאתם עושים את התרגילים, כי לא שאתם עושים, זה בסדר, לא קורה כלום, אבל שאתם עושים את התרגילים, אז חשוב שהרגל לא תיגע ברצפה, זה לא יהיה כאילו, אם אני עכשיו עושה 360 פליפ, כאילו אוסי, אז חשוב שנעשה אותו ככה, והרגל לא תיגע ברצפה. אבל אם אני עכשיו אשים את האצבע פה והיא תיגע ככה, טיק, פשוט תיגע, כמו, אז זה כאילו לא נחשב, אז צריך לעשות את זה ככה, בוא נגיד, את התרגיל. קליפ קליפ ככה, לא קליפ קליפ ככה, רואים? נגעתי קצת. לא, זה לא נחשב, כי עשיתם לנו את זה בבית, וכן, אז יאללה. בואו עכשיו הגעתי. אתם רואים? אז כן, חשוב גם לא להגעת. טוב, אז מי ש... עוד פעם, מי שלא חבר, אני עושה מין גריפה כזאתי. אוקיי? אתם רואים? אני עושה מין גריפה כזאתי. עוד פעם, לא ממש חזק, כי עוד פעם, אם זה יהיה ממש חזק, אז אתם יודעים, זה יעוף ואין פה, זה לא... אוקיי? אז טוב, אז זה מה שצריך לעשות, וגם אתם צריכים קודם כל לדעת איך עושים אילפליפ, כי זה גם חלק מהאילפליפ. אתם חייבים קודם כל לדעת איך עושים אילפליפ, אוקיי? אוקיי, אז אילפליפ, טוב, מי שיודע, כולם, אני יודעת טוב שכולם יודעים, אבל בסדר? אילפליפ זה כאילו קיקפליפ, רק שמתובב בסיבוב השני, אוקיי? אז תלמדו קודם כל לדעת איך עושים קיקפליפ, אני אלמד איך עושים אילפליפ בקצרה, כי אז אילפליפ, אתם יכולים לעשות פופ,
חזק, חזק בקטנה, באמת חזק בקטנה, אוקיי? אוקיי, אז חזק בקטנה, ולגרוף את שני האצבעות, לא אצבע אחת, כאילו יש כאילו שעושים אצבע אחת, אבל לא יודע, אני חושב שהכי כאלה זה שתיים, אבל פה, אוקיי? ואז לגרוף את שני האצבעות לשם, אבל באלכסון, אוקיי? לא ככה ישר, כי אחר כך לא יהיה באמת שימו משקל, אז זה לא יהיה ישר, כאילו, אלא זה יהיה כזה ככה. זה, לא יודע, זה טיפה יסתובב, זה טיפה יפנים בצדדים, אוקיי? אז אל תעשו ישר, אוקיי? אל תעשו כאילו פה ואז ישר, אלא תעשו פה ובאלכסון, אוקיי? כי אם אני אחרי תעשו פה ובאלכסון, הנה, אתם רואים, עכשיו עשיתי ישר ולא היה שימו משקל. אם אתם עכשיו עושים פה ובאלכסון, אז יהיה שימו משקל ו... אוקיי, אז עכשיו אני פשוט אגיד לכם כמה תרגילים ויאללה. טוב, אם אתם מצליחים, אל תשכחו לרשם לערוץ, תנו לה תפוצה ויאללה ביי.